מחכים לך. מי רוצה לרשום על הבלון? אני רוצה להחזיק את הבלון הערבי. מי בוא תעמוד, אתה... טוב, ילדים, אמרי שיש לו יום הולדת, ודקל שיש לו יום הולדת, וכל האורחים. היום ערב סוכות, השני באוקטובר שנת 2009. אנחנו נמצאים במושב נתיב העשרה ביום הולדת של אמרי ודקל. נתיב העשרה על גבול רצועת עזה. ואנחנו הולכים עכשיו לשחרר בלונים ביום הזה שהגיע קלטת, ואנחנו ראינו את גלעד שליט ואנחנו יודעים שהוא חי. אנחנו רוצים, אולי הוא רואה, אולי הוא יראה, אולי מישהו יראה, ואנחנו רוצים להגיד לו, בוא כבר הביתה. אז אנחנו נשחרר עכשיו את הבלונים ואנחנו נקווה שזה יקרה מהר. כולם מוכנים? כן! אני סופר עד 3. 1, 2, 3! הבלונים עפים לכיוון עזה, לכיוון מקומו של גלעד. זה לא ייכנס ברדאר שלכם, של חיל האוויר או משהו? אנחנו על הגבול. אורן!